מדברים במפורש, רוצים סחר בגופות, מכוח על גופות או על אחרים. חברת הכנסת ענת ברקו, אני קוראת לך לסדר בפעם הראשונה. אז תשתקי, אני אומר לך עוד פעם, תשתקי. מה זה תשתקי? לא אמרתי לך תסתימי את הפה, אמרתי לך תשתקי, אז שבי בשקט. אני אשתוק, זכותי לעמוד פה, ואתה תשתוק כל עוד שאני מדבר. כשג'ורה נפתחת זה מפגע סביבתי, אז למי שיש את המכסה שיסגור את הג'ורה, בסדר? מה הביוב בעצמו? בעקבות פסיקת בג"ץ, מליאת הכנסת אישרה חוק חדש, החזרת גופות רק ללא לוויית המונים, כלומר קביעת תנאים. התנאי העיקרי בחוק שלא יתקיימו הלוויות המוניות ומסיתות למחבלים. על פי בצלאל סמוטריץ', לפי דרישת בג"ץ, היום אנחנו קובעים סמכות ברירה. על פי חבר הכנסת עבד אל חכים חאג' יחיא, מרשימה משותפת, החוק הזה הוא פופוליסטי, והוא עוד אצבע, בעין של בג"ץ. שאני אתחיל או שאני אסיים? אתה רוצה, אני יכול להתחיל. תלך את הכבוד. יש חוק, יש כללים וזכויות בסיסיות לכל אדם. בין היתר גם הזכות להיקבר וגם הזכות לקבור את בן משפחתו. זה חל על רוצחים מהעולם התחתון. זה חל על אנשים שרצחו את בני המשפחה שלהם והתאבדו. זה חל על חילות אדם, גם על מחבלים יהודים וגם על מחבלים ערבים. את כולם קוברים אחרי שהם סיימו את חייהם. עכשיו כאן מנסים לעשות מעשה שהוא בעיניי לא נכון, לא ראוי, ופוגע בעניין הזה. אם עושים את זה בשביל לסחור בגופות האלה, אנחנו מאמצים את ה... שאלה נקודתית. יש לישראל זכות מוסרית לסחור בגופות, למשל, מול החמאס שמחזיק בגופות בחללי צהל? אני חושב שאנחנו יורדים לרמה שאנחנו לא צריכים לרדת אליה, ויותר מזה, זה גם לא אפקטיבי. כי אנחנו יודעים שלא יהיה עסקה של גופות מול גופות. לא יהיה, עובדה ש... דנה, תתחילי עד דווקא, איך תשמע את הימין בסוף. אני מסכימה איתו, אני חושבת שזו שאלה שמי אנחנו רוצים להיות, לא מי הם, אני יודעת מי הם, הם חילות. אני יודעת. מה, את מחזירה גופות באוטומטי? מחבלים הם חילות. אני יודעת, אני רוצה לשאול מי אנחנו. אני לא חושבת שמסטארט-אפ ניישן אנחנו צריכים להפוך לאומה של חדרי מתים. שנתחיל להשקיע בחדרי מתים ולשמור גופות ולסחור בהן, זה פוקר של גופות. נגד, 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 נגד. בוודאי לא של אזרחים חוראים, ומפספסים את החוק ואת ההחלטה בג"ץ, רבותיי. בדצמבר 2012 היה דיון בבית המשפט העליון, ובהרכב של שניים מול שלושה, ג'ורג' קארה ודנציגר מול הנדל, קבע בית המשפט העליון ואמר, נכון, יש זכות שהלוויות האלה לא יהפכו למסע של הסתה וכן הלאה וכן הלאה, אבל אין לי משהו בחוק. איך תמנע את זה? רגע, סליחה, יש חוק נגד הסתה? הוא לא נסענו, הוא מסביר לכם את החוק. שמאלני, לא נדבר. העניין כאן הוא כזה, בג"ץ אמר אין דבר חקיקה, ושהמחוקק יאמר את דברו. אז בא בצלאל סמוטריץ', מחוקק מוכשר, ובא ואמר, הנה, אני אומר את הדבר. העניין כאן זה לא סחר בגופות. העניין כאן שהלוויות האלה לא יהפכו להסתה, להמרדה למדינת ישראל. אבל יש חוק נגד הסתה, ויש חוק נגד המרדה, אז למה צריך חוק מיוחד? אני אגיד לך מה, אבא מוזר. ואם זה אחרי לוויות, בסדר? אני רוצה לשאול אותך שאלת המשך. יריב ודנה רוצים שאנחנו נרקוד בלט בזירה של ג'ודו. ואני אומר שכשאתה רוקד בלט בזירה של ג'ודו, מרביצים לך. זה הכל, לא רוצה להפסיד. לא, בשביל לא לרדת לרמה של סחר בגופות. ודרך אגב, מול חיזבאללה, דרך אגב, אני אגיד לך, מול חיזבאללה, ומול אויב חיצוני, עוד אני יכול להבין. זה אויב חיצוני. אבל לא, כאן מדובר על אזרחים ישראלים. על אזרחים ישראלים. מה, הם גנבו מהארנקים? בוודאי כי הלוויות של חמאס לא נעשות בישראל. הם גנבו ארנק? אבל זה אזרחים ישראלים. לא מבינה איך החוק יעבור. אני שואל אותך שאלה אחרת, החוק יעבור. ויותר מזה, אבל השאלה... איך הוא יעבוד? אם מפקד מחוז, יש לו יסוד סביר להניח שבלוויה כזאת תהיה הסתה והמרדה וכל מיני זריקות אבנים, הוא מונע את זה, וזה הכי הגיע. אני אגיד לך, כל עוד הגופות של גולדין ושל שאול נמצאות שם, אני הייתי קובר, כן, קובר, אבל אצלנו את כל המחבלים המתים מהחמאס, מהפתח, מהמפלגה נתונה, מפלגה קיצונית, כולם אותו דבר, לא, אזרחים ישראלים, הייתי משאיר. על זה החוק? לא, אז אני אומר לך, כן, אבל זה לא התחיל מהחוק הזה, זה לא התחיל מהסיפור של אזרחים ישראלים. אתה מוכן, פלסטינים אתה מוכן? רגע, הסיפור... פלסטינים אתה מוכן לא להחזיר? מעזה, כאשר יש לנו גופות... מעזה ויהודה ושומרון. לא, זה שונה. יש פיוס ביניהם, לא, יש פיוס, זה הכל אותו דבר. זה לא אותו דבר. למה לא? השאלה אפקטיביות, קלמן, אני חושב שזה לא אפקטיבי, כי בסוף חמאס לא ילך איתך לעסקה של גופות מול גופות. תקשיב, אבל כן החוק הזה מדבר על אזרחי ישראל. אתה אומר ככה, בגלל שהם חילות ולא ילך מולם כלום, בוא נשתחווה ונוותר על הכל. אני לא מבין. המוסר שלי הוא משפחת גולדין. אבל גם הוא חשוב. המוסר שלי מחויב למשפחת גולדין. אז בוא תפגיז את עזה עם פצצת אטום, זה גם אולי יעשה. אני בעד, רעיון טוב. אטום זה יעבור.